ערב טוב. פתחנו באלגיה יפה של צ'רניחובסקי, אבל למעשה היינו צריכים היום לפתוח את התוכנית בשיר טורקי, שכן התוכנית שלנו מוקדשת היום לקץ השלטון הטורקי בארץ ישראל. אל נשכח שבמשך 400 שנה משלו כאן הטורקים, והתרבוש היה הסמל המסחרי. כך נראו אז השוטרים והחיילים שצעדו בארץ. כך נראתה קבלת פנים במושבה העברית לקיימקם המבקר. כך נראה למשל הרופא דוקטור קריצ'בסקי מירושלים, בימים שבהם הרופאים הירושלמים לא רק שלא נטלו כסף מחוליהם, אלא אפילו היו מסתירים כסף מתחת לקרם של העניים. כך נראה הרב הראשי שלידו שומר הראש הטורקי השומר עליו. שרו שירים טורקיים, חלק גדול מהם פתח במילה אמן, בבקשה. אמן דוקטור, השיר המפורסם שהיה מוכר לכל תושבי הארץ, ובו מבקש המתגייס מן הרופא, אמן דוקטור, בבקשה, שחרר אותי מן הצבא. ושיר אחר, פופולרי מאוד, אמן דטרנג'י, בבקשה, התוכן. שיר המספר על נערה ענייה, הבא אל התוכן, ואימה סק לתחינה. כסף לתחינה אין לה. והיא מציעה לתוכן, היא אומרת, אולי במקום כסף, אתה מוכן להסתפק בלחיי הברודות. הוא אינו מסכים. אולי אתה מוכן את שפתיי האדומות. הוא אינו מסכים. אולי כתפיי הצחורות, הוא אינו מסכים. איננו יודעים כמה בתים יש בשיר, אבל מה שברור שבסוף הנערה תחנה את הקמח שלה. את השיר הזה תשיר לנו שושנה דמרי, וכשהיא שרה אותו לפני מספר שנים, במסיבת יום הולדת פרטית לדוד בן גוריון, הצטרף אליה בן גוריון בשירה, מה שמוכיח שהשיר היה מקובל ואהוב כבר אז. בבקשה, אדוני התוכן. גם בתי הספר בארץ היו כמובן מוסדות טורקיים באופן חוקי, והילדים היו לא פעם מתלבשים בתרבושים, חובשים אותם על ראשיהם.
הם היו שרים כל בוקר שירי שבח והלל לאדוננו הסולטן אבדול חמיד, שטוב ליבו נשקף ממש ממראה פניו. אבל בשנת 1908 פרץ מרד כנגד הסולטן אבדול חמיד. הוא סולק, ובמקומו באו הטורקים הצעירים, ובראשם השלישייה המפורסמת. בכל האימפריה העותומנית אז פרחו תקוות. בארץ היללו כולם את הטורקים הצעירים. תלמידי בית הספר בצלאל בירושלים יצאו לרחובות כשהם נושאים סרטים. יחי הצבא, יחי החופש, יחי השלטון. בני היישוב התגייסו לצבא הטורקי, נסו ללמוד בקושטה. בן גוריון ובן צבי, כך נראו אז, כך נראה הקצין משה שרטוק עם אחותו. היו תקוות גדולות. כשהסתבכה טורקיה בשנת 1912 במלחמה בבלקנים, נחלצו גם בני היישוב להתגייס לדגל. השיר, שיר החירות, המנון הטורקים הצעירים, הוא שר בארץ ותורגם לעברית בידי דוד ילין. אורו אחים ראש נזקופה, למחות עריצות כל מאוויינו, אל יאוש בליבנו, לחירות נשאפה, נחישה נשיבה, תפארת ארצנו. ארצנו, הכוונה כמובן, לאימפריה הטורקית. ביקשנו מן האורחים שלנו הנמצאים כאן היום באולפן לשיר לנו את אחד השירים הללו מן תקופת החירות. אבל מה עושים כשאחד האורחים זוכר רק את המנגינה והשני זוכר רק את המילים? מילתי דעתי ימין, דון ידן קלקטימוס לביד שנשאר שענבז, אוסמלי יפענבז, ותענבז אינשענבז, פדאו סולטענבז. בעיתון הירושלמי החבצלת, בעמוד הראשון, מתפרסמת מודעה בזו הלשון: תזמורת הצבא של הממשלה הטורקית תנגן לכבוד חג הפורים בגן העיר ביום ב' בשעה 3 אחרי הצהריים, שעה 9 טורקית, קודם הסעודה, את המנגינות הבאות: 1. מנגינת הליכה לבית הנבחרים העותומני, 2. נגינת החירות לטורקיה, 3. נעימות עבריות וחסידיות מעובדות לתזמורת על ידי אברהם צבי אילסון. בעיתון הצבי מתפרסמת למחורת ביקורת: הגן היה מלא עם, והעם היה כמעט כולו עברי. העם הזה שמע את מנגינותיו, מנגינות החסידים, יוצאות משופריהם של אנשי חיל טורקיים, והמנצח עליהם מפקד טורקי. בושה היא להודות, אבל מיום ששבנו לארצנו, הייתה זו לנו אתמול הפעם הראשונה שהממשלה המקומית התחשבה איתנו קצת. ועוד מוסיף העיתון: עמל קשה עמל האדון צבי בן יהודה ואידלזון, שהלך בעצמו לבית הצבא ויעמוד על יד המפקד ועל יד המנגנים, ויאור במקום שצריך להאיר, ויגיע ויתקן וילטש, עד שהגיע להכניס את המנגינות העבריות למוחות הטורקיים של התזמורת. בעמוד הראשון מודעה בתשלום: מקרב לב הנני מגיש תודה בתור יהודי למפקד הצבא ג'מאל בי, על אשר הראה במעשהו זה כמה גדולה אהדתו לעם העברי היושב בירושלים. חן חן לג'מאל בי, אברהם רייש מזרחי. בשנת 1913 החליטו להקים בחיפה טכניון. אגודת יהודי גרמניה, האגודה לעזרה, או עזרה כפי שקראו לזה אז, החליטו להקים את הטכניון, והשפה הגרמנית תהיה בו שפה רשמית. בכלל בתי הספר של עזרה בארץ היו לבושים גם במדים, שהזכירו מדים פרוסיים, וכשבא הסולטן הטורקי או הפשה בא לבקר בחוצות ירושלים, יצאו ילדי בתי הספר העבריים של מוריה ושל עזרה לבושים במדים, ושרו ברחובות ירושלים את המהלכה הידועה, כך הם קראו למרש, דויטשלנד, דויטשלנד, איבר אלס.
אבל כשהחליטו שגם בטכניון ידברו בגרמנית, פרץ מרד. המרד הידוע בתולדות היישוב כמלחמת השפות. המורים בירושלים, אידלסון, ובעיקר דוד ילין, קדיש יהודה סילמן ואחרים, בתמיכתה של חמדה בן יהודה, התנגדו ללימוד השפה הגרמנית. הם המרידו את התלמידים. המנהלי עזרה קראו למשטרה. התלמידים קפצו בסיוע המורים מעבר לגדר, וכך קמו בירושלים בית המדרש העברי הראשון למורים של דוד ילין, ואחר כך בית המדרש לגננות של הגברת פיינסוד סוקניק, אמם של יגאל ויוסי ידין. ולכבוד הניצחון הגדול הזה על האויב המר והנורא, הלא הוא הלעז, אז אומץ בארץ שיר, בעצם שיר יידיש, וכולם שרו את השיר "הוי רננו", שיר ניצחון למען השפה העברית. הוי הוי רננו, רב כביר אושרנו, זה היום חג לנו באורה, ניצחנו אויבינו הנורא, ייתן כבוד לשפת התורה, יחילה על עמנו, תחילה על שפתנו. הוי הוי רננו, רב כביר אושרנו, זה היום חג לנו באורה, ניצחנו בו אויבינו הנורא, ייתן כבוד לשפת התורה, יחילה על עמנו, תחילה על שפתנו. בשנת 1914, בדיוק לפני 60 שנה, פרצה מלחמת העולם הראשונה. תחילה נדמה היה שטורקיה לא תצטרף למלחמה, אבל מאוחר יותר גררה אותה גרמניה למלחמה בבעלות הברית. ותושבי הארץ ראו כרזה גדולה שהודבקה בכל חוצות. אחים יקרים, הוד סולטנותו, המושל הכביר מודיע, הוכרזה מלחמה. מאותו רגע השתנה באופן אכזרי היחס של השלטונות הטורקיים לתושבי הארץ. קודם כל יצא פקודה שכל הנתינים הזרים עומדים בפני ברירה, או להתאטמן, לקבל את, על עצמם את האזרחות האוטומנית ואז להתגייס מיד לצבא הטורקי, או להיות מגורשים מיד מן הארץ. זה לא היה צחוק, כיוון שמחצית התושבים היהודים בארץ, למעלה מ-40 אלף איש, היו נתינים זרים, נתיני רוסיה ואוסטרו-הונגריה. רבים מהם ברחו כבר בלילות הראשונים, עלו על אונייה והסתלקו למצרים ולמקומות אחרים. בקבוצת דגניה החליטו החברים להישאר ולהפוך את אזרחותם הרוסית לאזרחות אוטומנית כדי לשמור על הנקודה. רק אחד החברים, יוסף טרומפלדור, מי שהיה קצין בצבא הרוסי במלחמת רוסיה-יפן, נפצע ואיבד שם את ידו, הוא סירב להפוך לאזרח טורקי והעדיף לעזוב את דגניה, לעזוב את הארץ ולרדת לאלכסנדריה. רבים אחרים ניסו לערוק מן השירות בצבא הטורקי. הם התחבו, הם התחפשו, הם חיפשו לעצמם מקומות מסתור בגליל ובמקומות אחרים. ובארץ הוא שר אז, שיר בשפה בלדינו, שיר האומר, אוי לי אמי כילדתיני. מוטב היה שלא הייתי נולד כלל, ובלבד שלא אלך לצבא הטורקי. Parierai mi morierai no savierai la scherli no savierai la scherli la base holla mai mala la permetto ti to la mutello la lege io fai a turchi io fai a turchi ben ma di motti il pisciu a rove a fu fashan col bisce a zaladere lo hazarot hai le han בין הצעירים הארץ ישראלים שבחרו לעזוב מיד את הארץ ולא להתגייס לצבא הטורקי, הגיעו כאלף לאלכסנדריה. ביניהם היה כאמור יוסף טרומפלדור, והוא בא בהצעה אל שלטונות הצבא הבריטי לארגן גדוד עברי, גדוד לוחמים שיעזור לאנגלים לכבוש את הארץ. האנגלים קיבלו את ההצעה, וטרומפלדור ואנשיו יצאו לדרך. נמצא איתנו כאן היום אחד מראשוני גדוד נהגי הפרדות, מר רפאל אבולפיה, יקיר ירושלים, בן למשפחות מייסדי ראשון לציון ותל אביב, ואחיה של רחל אבולפיה בית הלחמי, שהופיע בתוכנית שלנו כמזמרת הראשונה של השיר בשדמות בית לחם, בתוכנית על גימנסיה הרצליה. רפאל הגיע למצרים והתנדב עם המתנדבים לצאת באונייה עם טרומפלדור, והם היו בטוחים שהם תוך כמה שעות
יגיעו לארץ ישראל, לעזה או ליפו, לשחרר את האדמה מן הטורקים. ושרו בעליצות שיר שהיה מקובל מאוד על חיילי הצבא הבריטי באותה תקופה, It's a long way to Tipperary. האמינו שתוך שעות קצרות יגיעו לחופי הארץ. אבל כאן חיכתה להם הפתעה קטנה. מה הייתה ההפתעה? איזו הפתעה, זו הייתה אכזבה נוראה. אחרי שעלינו על האוניות מרציף באלכסנדריה, אחרי נפנוף מטפחות וברכות של פרידה מידידים ומכירים בחוף אלכסנדריה, ואחרי שהאוניות התחילו להתרחק מהרציף, בשירת התקווה אדירה בקעה משני הדדים, מהרציף ומהאונייה, עד שהפרידות שלנו גם כן, אם לא מחו כף, הם מחו רגליים וידיים. עבר כל הלילה בשירה ובזמרה ובהתלהבות ולהט. שרו טיפררי, אבל שרו עוד שיר, הרבה שירים אחרים, כל השירים ששמענו הערב פה. בבוקר השכם עם שחר התחלנו להסתכל מסביב, חשבנו לראות את חופי עזה, לשווא ולחינם מים ושמיים. אחרי הצהריים התחלנו לחפש את חופי יפו ובבתים של תל אביב, לשווא ולחינם מים ושמיים. עבר לילה, הספק התחיל לחרסם, באנו בבוקר, התחלנו לחפש את הכרמל ואת חוף הכרמל, לשווא ולחינם מים ושמיים. אחרי שניים, שלושה ימים, פתאום צצו האיים הנחמדים היווניים בים האיגאי, ואז הבנו שאנחנו התרחקנו מאוד מאוד מהארץ. האכזבה הייתה נוראה. לא ידענו לאן לוקחים אותנו. נוסעים ונוסעים ונוסעים, עד שהביאו אותנו לאי, למנוס. וב-25 לאפריל נחתו גדודי האנגלים, האוסטרלים, הניו זילנדים, הצרפתים, ההודים והסנגלים, ויחד איתם החיילים העברים של גדוד נהגי הפרדות נחתו בחצי האי גליפולי בטורקיה. ובכן, זאת הייתה הפתעה קטנה. במקום לרדת בחופי הארץ, ירדו לחוף גליפולי. החיילים העברים, חיילים למשפחות קנטרוביץ' ורבינוביץ', אבל גם אבו לפיה וסלונים, וצברי ומזרחי ומיכאלוב ואליעזרוב, חיילים בני הארץ, חיילים יהודים, בני מצרים. הם לחמו בחזית גליפולי. נפלו מהם קורבנות, רפאל נפצע במלחמה וחזר, הוחזר לאלכסנדריה, והחל אז לשמש כאיש נילי, ולשרת את ספינת הקשר שנסעה לחופי הארץ, והביאה איתה את שקי הזהב ליישוב, ואספה את הידיעות מהתלית, הנשק, הביאה איתה את הנשק ושקי הזהב, אספה את הידיעות והחזיר אותם לחופי אנגליה. החיילים היהודים בגדוד נהגי הפרדות, היו שרים, כפי ששמענו, שירים רבים. טרומפלדור, שעד יומו האחרון לא ידע היטב עברית, אהב שירים רוסיים מארץ מולדתו, ולעיתים בערב היה יושב עם החיילים, והיו שרים שיר רוסי יפה על אדמת המכורה, אלא שהוא כמובן נזכר בדגניה ובכנרת, שאותן עזב. השיר לילות בהירים. בשירה ידעיו
חיים ברחי נפשי אותם ליבי יגעיו מרץ מולדת בשירה יתאיו נשארים צחורים נשארים תהור שנות המלחמה, מלחמת העולם הראשונה בארץ, היו שנים קשות ביותר. תוך תקופה של 3 שנים ירדה אוכלוסיית היהודים בארץ מ-85,000 ל-56. כשליש התושבים בארץ עזבו את הארץ, אלפים גבעו ברעב. הארץ כותרה, אי אפשר היה יותר לשלוח אליה סחורות. אל נשכח שרבים מתושבי הארץ חיו אז מן החלוקה, מן התרומות שהגיעו מחוץ לארץ, ואלה נקטעו לפתע. אנשים גבעו ברחובות. החיילים הטורקים שגם הם היו רעבים, היו חומסים וגוזלים ונוטלים מכל הבא ליד. מכת הארבה הנוראה שנחתה על הארץ ב-1915 הוסיפה על הדבר. אמנם בני העדה התימנית ניצלו אז מרעב משום שהשכילו להכין מן הארבה מאכלים שהצילו אותם ממש ממיטת רעב. בזכות הארבה הצליחו גם אנשי נילי לקבל רישיון לשוטט בארץ, כביכול כדי להדביר את הארבה, אבל בינתיים גם הצליחו לרגל לטובת האנגלים. אבל הטורקים התנהגו ביד אכזרית. כל מי שנמצא בביתו, תמונה של הרצל, קרוז של הקרן הקיימת, כל מי שדיבר עברית בפומבי, נענש קשות. מנהיגי היישוב רופין ואנטבי הוגלו לחוץ לארץ. ועל הכל נוספה המכה הקשה, גירוש תל אביב. 7,000 תושבי תל אביב גורשו מן העיר. פשוט נשלחו לכל עבר, לצפון ולדרום. תל אביב, העיר העברית הראשונה והצעירה, הפכה לעיר רפאים, ונשארו בבתיה פחות מחצית תריסר אנשים, כדי לשמור עליה. אלה היו ימים קשים, ולא במקרה זימרו אז ביישוב, אם עוד היה רצון וכוח לזמר, את השיר "אין כוח לשאת עוד, לסבול את העול", שיר שכולו ערגה לחופש. המצב היה בכל חומרתו, התארגנה בזיכרון יעקב, מחתרת נועזת של צעירים עבריים, מבני המושבה ומבני חדרה, ואחר כך גם מבני המושבות הסמוכות, הלוהי נילי, נצח ישראל לא ישקר. יקצר כאן הזמן כמובן מלהזכיר אפילו בקצרה את כל מעשיה של נילי, את מעשי משפחת ארונסון, אבשלום פיינברג, ראובן שוורץ, יוסף לישנסקי, נאמן בלקינד וכל החברים הרבים שהיו בנילי.
פעולתם הייתה חשובה משתי בחינות. קודם כל הם אספו חומר מודיעיני ראשון במעלה ומסרו אותו לאנגלים וסייעו בכך לאנגלים לכבוש את הארץ מידי הטורקים, ושנית הם הביאו זהב ליישוב, זהב ששלחה יהדות הגולה, זהב ששלחו מפעלים, והזהב הזה שבא בספינות מאלכסנדריה הוא שהציל את היישוב כולו מחרפת רעב. עובדה שלא תמיד זכרו אנשי היישוב לאנשי נילי. אנו גאים לארח היום איתנו באולפן שניים מחברי נילי, את רפאל אבולאפיה שכבר הזכרנו אותו, ואת איתן בלקין שגם הוא כבר הופיע בתוכניתנו. איתן היה קצין בצבא הטורקי ובאותו זמן שרת בנילי, עד שנתפס על ידי הטורקים ונידון למוות בתלייה, הוא ניצל רק בשל גילו הצעיר. אחיו נאמן יוסף לישנסקי נתלו בדמשק כחברי נילי. ליד איתן יושבת צילה פיינברג, שוהם, אחותו של אבשלום פיינברג, ממייסדי נילי ומן הדמויות הבולטות ביותר בה. איתן, האם היו לנילי שירים, שירים של נילי שהושרו על ידי החברים? נילי לא היה לא הימנון שלהם ולא שירים שלהם. מה שרו? אלא שרו כל מיני שירים, בפרט בבית הכלא, בדמשק, כשאי אפשר היה לשוחח אחד עם חברו בתא השני, היינו משוחחים בשירה, וכל אחד היה לו שיר שלו. כלומר, לקחתם מנגינות ידועות, מנגינות, ומסרתם אינפורמציה בזמרה. בדיוק כך. למשל, השיר שלי היה מקילי מבורשבי. בתא על ידי היה נדב, צבי נדב, השומר, הוא היה שר על הרי הגליל, עשה סוסן, ודאי, יודע. אבל הוסיפו מילים כדי להביא. אבל המנגינה הייתה של השיעה, עד שהטורקים הרגישו בזאת, והפסיקו לנו לשיר גם כן. צילה, אבשלום אהב לשיר, ידוע לנו שאהב גם לשמוע שירים ולהזין לשירים. מה היו השירים שהוא שר ואהב לשמוע? הוא אהב לשיר ביחידות וברבים, ואהב גם לשמוע שירה. ואם אזכור, עכשיו, הוא שמע הרבה בהיותו תלמיד בחוץ לארץ וידע הרבה שירה צרפתית ורוסית, אבל אהב מאוד לשיר, בעיקר כשעלו להרים, אנו עולים ושרים, ששמעתי אותם גם אצלכם לשיר, כל כך יפה, והיה שר ליצ'ה ליצ'ה הרבילי, והליצ'ה ליצ'ה הוא היה פעם גם על הבמה בראשון לציון הציגו זאת, והוא היה האדם אשר עמד על יד האבן הזאת להשחיז את החרב. אני צריכה להגיד שאהב מאוד את השבועה, גם ביידיש וגם בעברית. למרות של פועלי ציון, אבל היה מרים את ידו ושר את השיר הזה. ויחד עם זה אהב לשמוע שירי ארס יפים, גם בצרפתית וגם ברוסית. מר בלקין, יש לי עוד שאלה קצרה אחת. חיפשנו באוצר הזמר העברי שיר שנכתב על נילי, באותה תקופה, אחרי תקופת נילי, ולתדהמתנו לא מצאנו במשך יותר מ-50 שנה אחרי נילי אף שיר עברי אחד שאושר בארץ, בבתי הספר או באמצעי התקשורת על נילי. כיצד אתה מסביר את התופעה הזאת? לא פלא הדבר, כי במשך 50 שנה, עד שלא גילו את עצמותיו של מחולל רעיון נילי, אבשלום פיינברג, במדבר, הייתה נילי מחמת מיוס טריפה שהס מלהזכיר או לשבת במחיצתם של אנשי נילי. אבל כשהתגלו עצמותיו של אבשלום וממשלת ישראל עשתה רהביליטציה ליישוב של תקופת נילי, התחילו להתעניין בפרשה, וגם ראינו את ההלוויה הממלכתית המפוארת שעשו לאבשלום להר הרצל. הודך בקום האתי
שרה מקיר הנה בנותייך הצנועות הטהורות הרוקמות לעמי שיר הנה בנותייך הצנועות הטהורות הרוקמות לעמי שיר. על אותם ימים של מלחמת העולם הראשונה ולתישת חרבות, שמענו לפני ימים מספר סקופ מפיה של הגברת פני מטמון כהן, בת 104, שהופיע כבר בתוכניתנו, מן המייסדות של גימנסיה הרצליה. היא סיפרה לנו כיצד בימי מלחמת העולם הראשונה עזרו תלמידי הגימנסיה מאונס לחיילים הטורקים לעשות מבצע הפתעה, לצלוח את תעלת סואץ בחשאי ולהפתיע את האנגלים בעבר השני של התעלה. תלמידי הגימנסיה, שהייתה אז כמובן מוסד טורקי, תפרו אלפי סכים. הטורקים לקחו את הסכים האלה לסואץ, מילאו אותם חול וניסו לסתום בעזרתם את התעלה ולהפתיע בלילה את האנגלים בעבר השני. הם הצליחו, אבל רק לזמן קצר. האנגלים השיבו מלחמה שערה בעיקר בעזרת אווירונים, וזו הייתה הפעם הראשונה שנראו בשמי הארץ מטוסים ומטוסי קרב. הטורקים הפתיעו את היישוב באמצע מלחמת העולם גם בהצעה מיוחדת במינה, שעליה שמענו לא מכבר מפי הגברת שושנה הלוי. הם בעיצומה של המלחמה הלך ג'מל פשה, המפקד הטורקי העליון, עם אחד ממנהיגי היישוב, אנטבי. הם ביקרו ליד הכותל. הם ראו את הזוהמה שלפני הכותל, הם ראו את החיילים הטורקים הסובבים שם, ואז ג'מל פשה אמר במלוא הרצינות לאנטבי, אתה יודע מה? בשביל 20,000 לירות טורקיות אני מוכר לכם חוקית את הכותל ואת כל הרחבה שלפניו. וכשראה שאנטבי קצת מפקפק, אמר 2,000 במזומן עכשיו ו-18,000 לאחר המלחמה. אנטבי הציע את ההצעה למנהיגי היישוב, אבל הם לא קיבלו אותה. וכך החמצנו את ההזדמנות לקנות את הכותל ב-2,000 לירות טורקיות, כי את 18,000 לא היה צריך לשלם אחרי שהטורקים הפסידו במלחמה. בשנת 1917 מגיעים לכאן האנגלים, והמפקד האנגלי מקבל לידיו את הארץ וחותם על קבלה. כך הוא כתב, קיבלתי לידיי ארץ ישראל שלמה אחת. ותיקי ירושלים זוכרים עד היום את היום שבו נכנס גנרל אלנבי בראש צבאותיו לעיר, ואילו החיילים הטורקים נסו וברחו במורד בכיוון אל השפלה. הם עברו בדרכם מאוחר יותר על פני בן שמן, ושם צפתה בהם מעבר לגדר הילדה עתידה פרימן. עתידה, את זוכרת את היום שבו הטורקים ברחו והאנגלים באו אחריהם? כן, זוכרת אני את היום הזה יפה מאוד. זה היה בשעות הבוקר, עמדנו כל ילדי המקום שהיו מעטים, וצפינו בטורקים האלה שכה פחדנו מהם כל השנים לפני כן. הם היו קרועים ובלועים, עטופים בבלויי סחבות, והושיטו את ידיהם וביקשו, אקמק, אקמק. כבר ידענו לחם, שזה לחם. זאת אומרת שהם היו כל כך רעבים, שאפילו פרוסת לחם לא היה מי שייתן להם. כמובן שלא נתנו להם, והסתכלנו בהם, אולי הייתי אומרת אפילו בניצחון כזה ובנקמה כזאת, על כל השנים הקשות שהם התעללו בנו. כי אבא היה מוכתר במקום, זאת אומרת ראש הכפר, והם היו באים לחצר ביתנו, וכל דבר יפה וטוב ובריא ושמן, זה היה בשבילם. לכן שמחנו לעידם. איך ראיתם את האנגלים קרבים? מי באנגלים? אחרי הצהריים החלו האוסטרלים מתקרבים. אז יצאנו בצהלה ובשמחות ובמחולות, כי הם היו כה גדולים, כה גבוהים, על סוסים גבוהים, והיו כל כך טובים, פנים כל כך טובות ומחייכים אלינו, וילדים זה היה בשבילם משהו יוצא מן הכלל, ומן הכיסים נשרו שוקולדה, סוכריות, דברים שלא ראינו כל שנות המלחמה. קיבלנו אותם בשמחה כה רבה, שרנו להם ורקדנו לפניהם ושמחנו איתם מאוד. והיישוב, לקראת הצהרת בלפור שנמסרה לויצמן באותה שנה, נתמלא תקוות, תקוות לימים הטובים. אחד השירים של קדיש יהודה סילמן שנכתב אז מספר כיצד ראו אז בדמיונם יהודי ארץ ישראל את המדינה העברית, אותו בית לאומי הנזכר בהצהרת בלפור לכשיקום.
ומעניין הבית האחרון. נסדר קבוצות, מושבים ניסיונות, ניסי ניסיונות לעד, נאבד את תקציבים על פי שבע קרנות, דפיציטים אף לא אחד. אם יעזור לנו אלוהינו, התלעו מה נעשה. אם יעזור לנו כל עמנו, התלעו מה נבנה. נבנה, נבנה, ערים ומושבות, בית לאומי לעד. חלוצים פועלים, אלפים ורבבות, זוני ישראל אף לא אחד. נכבוש כבישים, נסול וסילות, דרכי ציון לעד. רק אחרי שנשתחררה הארץ, נכבשה על ידי האנגלים, רק אז זכו סוף סוף ז'בוטינסקי וטרומפלדור להגשים את חלומם הישן, להקים את הגדודים העבריים. בלונדון פנו ז'בוטינסקי, שהיה בסך הכל טוראי פשוט, וטרומפלדור, שהיה קצין לא כל כך גבוה, פנו אל שר המלחמה הבריטי וביקשו לארגן את הגדודים העבריים. הרשות ניתנה. 10,000 איש התנדבו לגדודים העבריים, ובאו מן הארץ, מאמריקה, מקנדה, מארגנטינה. לשכות נפתחו אפילו בשכונת 100 שערים, התנדבו אנשים. רחל ינאית הציעה שיתנדב יתארגן גם גדוד נשים. לא הסכימו לקבל נשים, אבל אז נולד גם ארגון מגן דוד אדום, והאחיות הראשונות התגייסו אל השירות. בין האנשים שהופיעו לגדודים העבריים אפשר למצוא את כל מנהיגי היישוב. ראש ממשלת ישראל הראשון, דוד בן גוריון, את נשיא מדינת ישראל השני, יצחק בן צבי, ראש ממשלת ישראל השלישי, לוי אשכול, שרים, הרמטכ"ל הראשון יעקב דורי, אביו של הרמטכ"ל השני יגאל ידין, שופטים וסופרים, דוב הוז ואליהו גולום, מי לא היה בגדודים העבריים? 10,000 איש שבאו, התיישבו ברובם הגדול בצריפין, במחנה סרפן של יד ראשון לציון, ושם היו במשך כ-4 שנים. הם עסקו באמונים, הם עשו מסעות, הם עסקו בתרגילי סדר, הם אפילו שיחקו כדורגל, הם הקימו תזמורת, הם הצליחו פה ושם לגנוב נשק ממחסני הצבא הבריטי ולהבריח אותו לעזרת היישוב. וכשפרצו המאורעות בתל אביב והם ניסו להגן על תושבי תל אביב, פוזרו הגדודים העבריים. קולונל מרגולין, שהיה מפקד הגדודים, נאלץ לעזוב, לקבל על עצמו את האחריות האישית ולעזוב את הארץ, והגדודים ננעלו. מן המושב אביחיל, מושב הגדודים העבריים, באו אלינו היום 4 גדודניקים ותיקים. דוקטור משה ריגאי, בוגר אחד המחזורים הראשונים של גימנסיה הרצליה, מי שהיה קצין בצבא הטורקי וערק ממנו ישר אל הגדודים העבריים. מר משה נלסון, מראשוני המתנדבים שהגיעו מארצות הברית. מר לאון חפץ, מן המתנדבים מקנדה וכיום מזכיר בית הגדודים. ומר אברהם אלברט קריצ'בסקי, בן הארץ, בנו של רופא בצבא הטורקי, והוא עצמו אחר כך אחד השוטרים הראשונים במשטרה הירדנית. ארבעתם נמצאים איתנו כאן היום, ועוד גדודאים רבים צופים בנו ודאי היום נוכח המקלט. דוקטור ריגאי, כיצד קרה שקצין בצבא הטורקי עורק ישר למחנה האויב? זה בעצם סיפור ארוך, אבל נשתדל לקצר. ובכן, אני הייתי בבית הספר לקצינים בטורקיה. וכשגמרתי את בית הספר,
ונעשיתי לקצין, מסרו לי גדוד טורקי לאמן, והאימונים היו בסוריה, בחלב. אחרי כן, עם הגדוד המאומן, הלכנו לדמשק, ומדמשק לעד ראי, ומעד ראי ברגל לאורך כל עבר הירדן עד רבת עמון. ומרבת עמון ליריחו, ומשם לירושלים, ומירושלים לראשון לציון. שם הייתה התחנה האחרונה לפני שנצא למלחמה נגד הבריטים בעזה. ובתל אביב באתי בדיוק באותו יום שהיה גירוש תל אביב. ראיתי לפניי ערימות של חפצים, אנשים נזרקים לעגלות ושולחים אותם אל האוניות. היה חורבן גמור. ואז החלטתי בליבי שלצבא הטורקי חזרה אינני חוזר. ואני הלכתי יחד עם המהגרים צפונה. נסענו לפתח תקווה, ומשם לכפר סבא, ומשם לעמק ולגליל. דרך אחת עשיתי אפילו עם שרה ארונסון, חברת נילי, ובגליל הייתי פועל, עבדתי, שיניתי את צורתי, גידלתי זקן, כי בינתיים נתפרסם צו שמי שיתפוס אותי חי או מת יקבל פרס גדול עבור ראשי, כי הייתי עריק, לא התייצבתי בזמן לצבא. בחור שעל גבעות השומרון יופיע ילדכן גזרת תמר חטובת שן בחור שעל גבעות השומרון יופיע ילדכן גזרת תמר חטובת שן בחור שעל גבעות השומרון הכרעת ניבה נבהלה נחלה כציפור קלה על גבעות השומרון נכפז לי הוי שלמה תתחמה כי ילדה תמה בחורשה על גבעות השומרון אני נכפז לי הוי שלמה תתחמה כי ילדה תמה בחורשה על גבעות השומרון תאית לי בחשגה קליל עיניי שחורות שפתיי חפיל בחורשה על גבעות השומרון ראיתי חובך בחרתי את לנצח לי אמרתי בחורשה על גבעות השומרון ראיתי חובך בחרתי את לנצח לי אמרתי בחורשה על גבעות השומרון יפתי אורוזקו שתי עיניה לי צחקו בחורשה על גבעות השומרון ציפ ציפ ציפור ובדממה נשוק נשקר לי התמה בחורשה על גבעות השומרון ציפ ציפ ציפור ובדממה נשוק נשקר לי התמה בחורשה על גבעות השומרון מה שרו חיילי הגדודים העבריים בשעה שצעדו? שיר הלכת המפורסם ביותר היה יא חלילי, יא עמלי. אבל הם שרו שירים נוספים. המתנדבים שבאו מארצות הברית שרו את מרצ'ינג טו ג'ורג'יה ביידיש.
אחרים לקחו את השיר האמריקני Over There ושרו אותו בעברית בשרו שם. היה כמובן השיר שקדם לצנע צנע בהרבה שנים טובות. כאשר הבחורים באים לרחובות, כל הבחורות פותחות את החלונות. והיה גם השיר ג'ם וקונסרבים על הריבה והשימורים שהיו אוכלים בצבא הבריטי. למעשה בני הנוער בארץ שיבשו אחר כך את ג'ם וקונסרבים לצ'רלי כצ'רלי. אבל השיר הידוע ביותר, השיר של הגדודים העבריים, היה כמובן אריה אריה, קום מתנדב לגדוד העברי. הוא נולד ברכבת שהובילה את החיילים העבריים לקנטרה. שנים רבות היה השיר אלמוני, אבל מסתבר שיש לו בעלים. כתב אותו לא פחות ולא יותר, חייל בשם אריה, הוא כתב אותו על עצמו. כאן בצילום אנחנו רואים את אריה יושב מצד שמאל, מעשן מקטרת, לידו מימין גדודניק אחר, בנו של בייליס המפורסם ממשפט בייליס, עליו נעשה הסרט יום הדין. האיש היה אריה רובינשטיין, הרוח החיה בגדוד העברי, ומספק רבים מן השירים של אז. דוקטור ריגאי, מי היה אריה רובינשטיין? אריה רובינשטיין, הוא היה חבר לכיתה שלי. גמרנו יחד את הגימנסיה הרצליה במחזור הרביעי. ואריה רובינשטיין היה באמת סרג'נט מייג'ר בגדוד. אחרי הגדוד הוא נסע ללונדון, שם נסע לעורך דין. לדבני הגדול לא חזר ארצה, ובזמן האחרון שמעתי שהוא מת בניכר. ואיך שהוא שר, אריה, אריה, נדמה לי שזהו כישרון שאין דוגמתו היה. זהו. My bunny lies over the ocean. My bunny lies over the sea. My bunny lies over the ocean. Oh, bring back my bunny to me, to me. נדבתי בערב מצרימה ברכבת מלאה פחם מלאה פחם מופיח סוף סוף הגענו לשם, לשם נתנו לנו בשר באמת שלא היה טרי טענו לפני מרגולין השר אמר אכול ותהיה בריא הגענו לבר יעקב, נטינו שם בוהלים. בלילה ירד קצת גשם, בכל זאת נשארנו חיים, חיים. פגשתי בחבר שפרינצק אמרתי לו אתה בחור חביב תן לי סיגריה אנגלית שותק אבוניה התנלקית, התנלקית. איי, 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 איי,
איסורים. אמרו